נכון. או, לא חבר'ה. אז מה אתם אומרים? כאן מיה בעוד סרטון, שיניתי את שם הערוץ שלי. יש מצב שאני אחזיר אותו. טוב. אז מה אתם מעדיפים? את השם החדש או הקודם? האמת, אני בעצמי מבולבלת ולא יודעת מה להחליט. זה קצת מצחיק שאני לא יודעת בעצמי מה להחליט על הערוץ שלי. אבל טוב, טיפוח בוקר. זה הבריכה של התינוקות. את הסיכות הן לא מפריעות לאף אחד. באמת אני לא צריכה את זה כבר. סבא ברק את זה. פליז, תני לנו משהו לאכול. בואו, כנסו. סבבה. בלי לא מרשה להכניס לבית ככה. סתם זרים. עדן לא מרשה. טוב, זה בשבילכם. לכל אחד. טוב, תודה. שהיא נפלה בפח. הפלתם אותי בפח? תן לי את זה. שלום. איסורת שעובדים עליי. טוב. מה לעשות, הם היו סנובים. כן, אבל ריקוד מעודד. זה לא קרמבל, אני לא יודעת למה כולם אומרים קרמבל, אבל באנגלית זה קרמבל. לא יודעת מה הבעיה של כולם לומר קרמבל. פשוט... אומייגש. זה קרמפט, לא קרמבל. לא יודעת מי ימציא קרמבל, אני לא יודעת בכלל מה זה המילה הזאת. קרמפט, אני מכיר. סבבה. ראיתם? פרומטקי. זה מזויף. אז נשים על הראש. סבבה חבר'ה. ראיתם את התמונה שלי מי? עכשיו אני אחליף את החזרה לחיים של מי, אבל זה שיר קיוט מי הוידאו. אני הקיוט וידאו. טוב חבר'ה. מה זה שמחה? זה הסרטון היום, היום לצערי הרב לא יעלה פרק. לא יעלה. אבל כן, לסרטון, גם סרטון של אנג'לה הקטנה. טוב, ביי חבר'ה. אל תשכחו
שיהיה לכם יום מתוק.